שלום וערב טוב לכם, האצטדיון בנתניה, שבועיים ימים בדיוק לפני שריקת הפתיחה של העונה, ואנחנו בשיא ההכנות, כלומר במחזור הנעילה של גביע הטוטו. מכאן תמשכנה הקבוצות אל משחקי הדירוג והגמר שיתקיים בשבוע הבא, מיד לאחר מכן הליגה יוצאת לדרך. והיום אנחנו בנתניה, ביתה של מכבי נתניה שהוא גם ביתה של הפועל חדרה. עזרה, כדור הולך הצידה לרוי קורין שרואה נהדר את אביב אברהם ואילון ירושלמי עכשיו מניף את הרגל, אין נבדל, זה יהיה הראשון של נתניה, איזו החמצה כמעט שמכבי נתניה עולה כאן ליתרון, הזדמנות נהדר גוזלן שמנסה להיות פעיל ומהיר, והנה הוא כאן, מנצח את דולב אזולאי במהלך, מי מצטרף אליו שולח את זה יפה מאוד הצידה לפלקושנקו שיעשה את החיתוך, צריך לשחרר, הנה מסיקה והנה גוזלן כמה סנטימטרים הצידה וזה 1-0 לחדרה במהלך מרהיב חוסר מזל שם לגוזלן כמו שאמרתי לך חדרה טובה יותר בדקות האלה היא תוקפת יותר והיא מגיעה למצבים קורצים זה פספס לא, זה לא כל כך נעים לראות משחק בשערים בוא נראה עכשיו את גוזלן עם הפנים אל השער מצרף עכשיו גדולה, בונגונגי, זה שמפספס. הופעה שלו די, די, די טובה. כפי שהתקפה של חדרה, הנה הכדור יורד לבונגונגי, שנופל, ושמואל ריץ' מצביע על הנקודה הלבנה. הצליח להשתלט שם על הכדור, והנה הוא מוכשל בתוך הרחבה. פלקושנקו אל הכדור, ועמוס לוקח. שהוא נסה להיות מתוקם, אתה יודע, הוא רוצה להטור את עמוס, אבל עמוס יש לו הרבה ניסיון, הוא לא הצליח. נבדל, כדור של הגנת נתניה, שעכשיו איכשהו מצליח לצאת מהר למתפרצת, וחסרים שם בהגנה, הנה פרייטר, עם הכדור הצידה לאשכנזי, האם נתניה תעניש, רון אשכנזי, בוודאי! 1-0 מכבי נתניה, רון אשכנזי, ותגידו מברוק. לשחקן הרכש מג'מייקה שמוציא את ההתקפה הזו ומבשל את שער היתרון כוון פרייטר הג'מייקני עם המסירה ורון אשכנזי עם סיומת טובה 1-0 נתניה ראינו שער שלו הנה כדור הקרן עולה הזדמנות אחרונה